צהריים טובים רבותיי, אנחנו ממשיכים סימן שינתת זין סעיף דלת, ואנחנו נמצא בעצם באמצע דיני צדה. סעיף דלת, פורסים מחצלת על גבי הכברת ובלבד שלא יכוון לצוד, וגם הוא בעניין שלא מוכר שהוא ניצודים, כי איך היא דלא להיבא פסיק רש. אז המקור של הדין הזה זה הסוגיה בביצה דף למדבר. כבר עסקנו בסוגיה בסעיף ג', ובעצם זה פלט הסוגיה שלפי רבי שמעון, אז מה שמותר להניח מחצלת על גבי הדבורים, על גבי הכברת של הדבורים, זה רק בגלל שאין פה דין של פסיק רש. עכשיו, המגן אברהם, הוא הקשה על הדין הזה, הוא אומר הרי, מה זה הדין הזה? הגמרא מבואר שהדבורים זה דבר שאין במינו ניצוד. ואם כן, אם אין במינו ניצוד, וכתוב בגמרא שאסור לפרוס מחצלת באופן שיש פה פסיק רישה, אם כן אתה רואה שפסיק רישה באיסור דרבנן אסור. ובעצם הסעיף הזה שאומר שפסיק רישה באיסור דרבנן אסור, הוא סותר את מה שאמר מרן בסימן שי"ד בדין הסכין התחובה בחבית, שפסיק רישה באיסור דרבנן מותר. זה קושיית המגן אברהם, ובעצם זה אחת הראיות של המגן אברהם לומר שפסיק רש"י ואיסור דרבנן אסור כפי פשטות הסוגיה בש"ס. טוב, פשטות אין כל כך ראייה נגד מרן, כי מרן לשיטתו, כפי שראינו בסעיף ג', הוא מפרש שהדבורים זה דבר שבמינו ניצור, נכון? והוא מסביר שמה שכתוב בגמרא בביצה ש... שמסקנת הגמרא בביצה כשאומרת כמה שמנן, זה לא כמה שמנן שאין חילוק אם במינו ניצוד אין במינו ניצוד, אלא כמה שמנן שהדבורים נחשב במינו ניצוד. וזכינו באמת לדברי הראייה שכך מפרש את המסקנה של הגמרא בביצה, כך שמרן לשיטתו זה לא קשה, כי לשיטתו בעצם יש לנו פה דין של פסיק רש"י באיסור דאורייתא, ואין ראייה לנידון המגן אברהם. דין פורס מצודה. האחרונים פה דנו, בדרך אגב, בדין הפורס מצודה. אז מה זה דין שפורס מצודה? יש לנו גמרא בשבת, דף י"ז עמוד ב', המשנה קודם כל, המשנה אומרת לנו שלבית שמאי, בית שמאי שסוברים שאדם מצווה על שביתת כליו. אז לפי בית שמאי יש כל מיני פעילויות, פעולות שאסור לעשות אותן בערב שבת, כי אם הם ימשיכו להיעשות ביום השבת, יש לנו בעיה של שביתת הכלים. אחת הפעולות זה פורס מצודה. אומר בית שמאי, אסור לפרוס מצודה אלא בכדי שהבהמה תצעוד מבעוד יום. וזה הלכה כבית שמאי? לא, אין הלכה כבית שמאי, הלכה כבית הלל. אבל התוספות במקום שואל, גם לשיטת בית שמאי, אני לא מבין, הרי גם אם הוא יעשה כן בשבת, אין בזה איסור תורה. והתוספות משיב, יש בעיה שאולי בזמן שהוא יפרוס למצודה, באותו רגע תיכנס בהמה, ויש לנו פה בעיה של צידה. טוב, אנחנו דנו כבר באריכות, כאילו באריכות, אבל דנו כבר בתוספות הזה, כשעסקנו בדיני גרמה, לגבי בדיוק מה נקרא, מה הגבול בין, מה נקרא גרמה. בעצם אנחנו רואים פה בתוספות לכאורה חילוק בין דבר שהוא מיידי ולא מיידי. הכל פנים, לענייני צדה, מה שעולה לכאורה מדברי התוספות, שצדה במצודה זה פטור, כי זה לא דבר שנעשה מיד. בסדר? אז אבני נעזר והחזון איש חולקים על הדבר הזה. אבני נעזר והחזון איש אומרים לא, צדה במצודה זה ודאי חייב. הם מסבירים שהתוספות לא התכוון, במילה אחת, התוספות לא התכוון לומר שזה פטור, הוא דן בעניין צדקות. אבל לענייננו, מה שרוצה לדון זה יותר בשיטה שלהם. הם טוענים שניהם שוודאי שצידה במצודה זה חייב. ולמה זה חייב? למה זה חייב? כי זה דרך הציידים בכך. ואם דרך הציידים בכך, פשוט שזה נקרא מלאכת צידה. זה שיטת החזון איש ואבני נזר. המגן אברהם, הוא מעתיק את דברי התוספות והוא פוסק אותם להלכה.
והוא מבין שבדברי התוספות, ככה הוא מבין נוקט לדינה, שבפריסת מצודה אין איסור תורה. אין איסור תורה. ברמב"ם יכול להיות שזה מסיבה אחרת. עכשיו, מה שלענייננו, רוצה להסביר, ננסה להסביר קצת מה המחלוקת המהותית שבין אבני נזר לבין המגן אברהם. מה המחלוקת ביניהם? רגע, ומה מדובר? פריסת מצודה של כל פריסת מצודה? הוא פורס מצודה כדי שעוד שעה שמה אריה ייכנס לתוך הארץ. בסדר? אריה, שועל, נגיד שועל. זה כמו ארכיים של מים בערך, לא? מה? זה כמו ארכיים של מים אולי יותר מגן אברהם. אז זהו, לכן אני לא נכנס בדיוק לנושא של ארכיים של מים, כי ארכיים של מים, איך להסביר ארכיים של מים למגן אברהם, זה גם שאלה, והמגן אברהם אומנם ברחמים שמיים מצטט את התוספות הזה ונחלקו האחרונים, הם מצטט את התוספות הזה כדי להקשות על שיטתו, כדי לסמוך את שיטתו. לכן אני לא נכנס לנושא הכללי של גרמה. אני רוצה להיכנס פה כן נקודה אחת בגרמה, נקודה מאוד מאוד מהותית. מה נחלקו פה בעצם האחרונים? נחלקו בשאלה מאוד מהותית בדיני הגרמה. בעצם האבני נזר והחזון איש הם אומרים, תראה, הדין הזה זה הדין שזורע ברוח מסייעתו. כלומר, כל דבר שדרך המלאכה בכך, אז אוטומטית זה יוצא מדין גרמה, וזה נכנס בדין זורע ברוח מסייעתו. למה זורע ברוח מסייעתו חייב? הרי זה גרמה. תשובה, אמר לנו הראש, כך דרכה של המלאכה. אז הם אומרים, אז כל דבר שכך דרכו של המלאכה, זה צריך להיות חייב. זה צריך להיות חייב. כתוב בגמרא שבת בדף ק"ק שמעשה אסור גרמה פטור, נכון? זה כל מקום שהגרמה זה לא הדרך של המלאכה ביום חול. אני מדגיש, דרך המלאכה גם ביום חול. כלומר, גם ביום חול אנשים צדים במצודה, גם בשבת זה דרך המלאכה. אבל אם ביום חול רגילים לעשות מעשה בידיים ופתאום בשבת אתה עושה אותו בגרמה, על זה נאמר מעשה עשה לתורה, גרמה מותר. אבל אם זה דרך המלאכה גם ביום חול, נו, אז איפה זה נכנס? זה לא מעשה עשה לתורה גרמה מותר, זה נכנס בדין מלאכת מחשבת עשה לתורה כמו זורע ברוח מסייעתו. מה סובר המגן אברהם? סובר המגן אברהם ששענה זור, זורה בעצם כל המלאכה היא בדרך גרמה. זאת האומנות של הזריעה. כלומר, מלאכת מחשבת עשרה תורה, דרך אגב, אני רוצה להעיר בפשט, מה הכוונת, איך הראש הסביר את הגמרא ובקמה? הגמרא אומרת, זורה ברוח מסייעתו חייב, ואת הגמרא למה? כן, זה גרמה. אומרת הגמרא, בגלל מלאכת מחשבת עשרה תורה, מה הכוונה? הרי אל תגידי שבגלל שהוא מחשב, אז זה צריך להיות מלאכה. שאם ככה צריך לאסור כל גרמה. אז מה הפשט לפי הראש? הפשט לפי הראש היא מלאכת האומנות עשרה תורה. מלאכת מחשבת, כלומר מלאכת אומן. וכך היא אומנות הזריעה. זו אומנות הזריעה. וזה אחד מהאומנויות שנאסרו, לכן זה אסור. עכשיו, להגיד המגן אברהם שזה דווקא בזורע, למה? כי כך הוא אומנות הזריעה. שאתה מרים לרוח כדי שהרוח ייקח. אבל מלאכה שבעצם הדרך ביום חול היא לעשות אותה או בידיים או בגרמה, וזה אני אגיד לך מעשה עשה תורה ולא גרמה. ואל תגיד לי, אבל זאת האומנות. לא נכון. נגיד לך שזאת האומנות במעשה ידיים, דיינו בצדיה בצדה בידיים. יותר עושים במצודה. מה? דגים ועופות, אי אפשר לתפוס עוף בידיים, אי אפשר לתפוס דג בידיים בתוך המים. נכון, שחיות, אז נגיד חצי חצי, אבל רוב ה... זה לא, אנחנו לא שואלים אם יש פה רוב או לא רוב. השאלה היא בעצם, הרגע שאני יכול להסביר לך מלאכת צידה בידיים, אז מסתבר שמה שאמרת הוא מעשה ולא גרמה, זה בעצם בא לומר ש...
מעשה ולא גרמה, זה גרמה. אז גם בזריעה אפשר לעשות עם הפה, לעשות רוח, גם להפריד עם הידיים. זריעה, זה לא, זה... בכלודגים, באמת יכול להיות שזה כן יהיה, גם לפי התוספות זה יהיה, גם לפי אברהם זה אסור, כי אף אחד לא צריך דייק ביד. קריש, הוא צריך לצאת ביד. גם אופן. קודם כל זה לא נכון. צדים, צדים, איך אומרים זה? דגים בחכה. דגים, או בחכה, או ב... חכה זה גם מצודק. או ברשת, זה לא מצודק. חכה, לא מדבר חכה, ברשת, בעיקר היום, גם היום. עיקר הדגים, הצדיעה היא ברשת, היא לא במצודה. נכון, שזה מצודה, מה זה רשת? רשת זה לא מצודה. מצודה זה אומר, רשת זה אומר שאתה מכניס אותו. זה מעשה בידיים רשת. מצודה... מצודה זה אומר שהוא נכנס. כן, הוא נכנס ברשת, הוא נכנס ברשת, אתה נכנס. אתה הוא כבר מפנים. לא, אתה גורב אותם. יש כמה דברים. זה לא מעניין אותי כרגע, האמת, זה לא כך מעניין אותי האם יש היום צידה בדגים או לא צידה בדגים. מה שמעניין אותי כרגע, זה לדון בעיקרון. בסדר? העיקרון החשוב בעצם ש... אני מבדל על הרב. כן, כלומר, בזה נחלקו. אז שימו לב, אין הכרח באמת. זאת אומרת, בנקודה הזאת... מה הסברה שאם יש גם דרך אחרת? אז מה? לא, כי התורה אמרה, התורה מייתה. מעשה עשרה תורה ולא גרמה. מה אם מייתה? אז אומר המגן אברהם בעצם, מבין אברהם המגן אברהם, אם מייתה, כל מעשה שהוא בגרמה מייתה. אלא אם כן, זאת המלאכה. טוב, גם פה יהיה אסור. לא, כמו בזריעה. אבל בצידה, אל תגיד לי שזאת המלאכה, לא נכון? זאת המלאכה. כן. יש דרך כזאת, ויש דרך כזאת. יפה, לכן לא זאת המלאכה. אבל זה לא חריג. לכן לא זאת המלאכה. מי שיצוד במצודה, מה תגיד, הוא לא צד? פתור. פתור. לא תגיד לנו משהו לא צד. אבל זה גרמה. זה גרמה, אני אקח את הרכוב. מה אתם שואלים? זה צד או לא צד? זה... אבל יש לך דרכו, אבל הוא שמע, הוא יודע, המגן אברהם יודע שזה דרכו, הוא לא מתווכח עם זה. הוא אומר, לתורה אמרה, מעשה עשרה תורה ולא גרמה. טוב, גרמה שרי, פה זה אסור. מה? פה זה גם אסור, גם המגן אברהם אמר שזה אסור, מה זה לא דורש? אנחנו שואלים לגבי דין תורה, זה מה שמעניין אותי כרגע. בסדר? לגבי דין תורה, אחי נה, מוודאי שזה... לא, אולי אפשר להגיד שגרמה בדרך כלל שרי, פה זה דרמה שהוא גם... זה ודאי, שגם אם זה דרך המלאכה, וכך, ודאי שכולם מסכים שלכל הפחות יש בזה איסור דרבנן. בסדר? אבל רציתי ככה להזכיר פה את הנקודה הזאת, היא חשובה, כי בסופו של דבר, בואו נשים לב, אין הכרח בדבר הזה. אין הכרח, זאת אומרת, דבריו של החזון איש ואבני נזר, כן, אם כי יש פה שאלה מהתוספות. כי פשט התוספות משמע כמו המגן, כמו המשכן, כמו המגן אברהם, כן? אבל אילולי דברי התוספות, אז לכאורה, הסברה שלהם היא מאוד חזקה. אמיר לא אומר כמו התוספות. מה? אמיר גם חוקר. גם התוספות משמע כמו התוספות, גם הרשב"א, תוספות הרשב"א. יש כמה ראשונים. מה? יש ראשונים שחולקים על התוספות? לא ידוע לי שיש ראשונים שחולקים, אבל זה לא כל כך ראייה. כל הדיונים גם הם באמת בשיטת בית שמאי. אז זה לא באמת דיונים שהם 100% הלכה למעשה. אז אולי החזון איש ואבני נזר יאסרו לי גם לשים מצולה של עכבר בערב שבת? לא, לא בערב שבת, בשבת. לא, לא בערב שבת, בשבת. לא, שבת, ברור. גם ה... אין שביתת כלים, אין דין שביתת כלים. לא עושים כמו בית שבת. השאלה היא, האם לשים בשבת, האם יש בזה איסור או לא? כן, כולם עושים את זה בשבת עצמו. כן, השאלה אם זה דאורייתא או דרבנן, זאת השאלה. לא, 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 כולם עושים. לא כולם עושים. הרב עובדיה מתיר לשים מצודה גם בשבת לאחריה. מצד שאין במינו ניצוד, וגם זה מלאכה שמצריכה לגופה, וגם זה גרמה. מצד שבסדר, אז מצד שאין במינו ניצוד. וגם מלאכה שמצריכה לגופה, כי הוא לא צד את העכבר בשביל העכבר. אז זה גם מלאכה שמצריכה לגופה, וגם זה גרמה. אז הוא מצרף את הכל והוא גם מגיע. טוב, זה עם כל זאת לא כל כך פשוט. כל זאת, לא כל כך, פשוט, שלושת הצירופים לכאורה, הוא לא... יש גם מי שרצה להגיד בגלל מוקסה, אבל הוא גם ממש... כן, אבל אם במינו ניצוד, ומלאכה שלך שאינה צריכה לגופה, זה לא מספיק כדי להקל. אז בעצם הוא חייב פה את ה... כן, הוא חייב פה את הגרמה, ו... והגרמה זה בראשון? כן, אבל עדיין, היום בפשטות לא צדים, פעם היו אולי אוכלים את זה. היום לא כל כך צריך את זה להכילה. או האור. היום לא כל כך. זה בסדר, זה מובן. טוב.
עד כאן סעיף ד'. סעיף ה'. צבי שנכנס לתוך הבית ונעל אחד בפניו חייב, נעלו שניים פטורים, אין אחד יכול לנעול ונעלו שניים חייבים. ואם הפתח כבר מגופף, מותר לנעולה במנוע. אז מה אנחנו עוסקים פה? יש לנו משנה בשבת דף קובע ומבית, אומרת לנו שמצבי נכנס לבית ואחד בא עמד וסתם את כל הדלת, אז זה בעצם מוצד אותו. אם האחד לא מספיק, צריך שניים, אז זה כבר מחלוקת, האם שניים, האם פטורים או חייבים, כן? האם פטורים או חייבים? להלכה כמלן כחכמים שחייבים, כן? שחייבים, לפי הכלל, בעצם הכלל הוא כזה. אנחנו אומרים שבעשותה, כן? אדם חייב אם הוא עשה את כל המלאכה. אבל אם לא עשה את מקצת המלאכה, דיינו, שניים שעשה הוא הפטור. באיזה מקרה שניים שעשה הוא הפטור? במקרה שכל אחד לבדו יכול לעשות את המלאכה. אבל במקרה שצריך שניים כדי לעשות את המלאכה, במקרה זה אנחנו אומרים ששניהם חייבים. במקרה שאחד יכול לבדו והשני לא יכול, אז ועשו שניהם כאחד, אז מי שיכול חייב, והשני פטור כדין מסייע שאין בו ממש. עכשיו, מה המשמעות של חוסם את הדלת? הרי אם אני אעמוד פה בדלת, אני אחסום את הדלת, אני לא אחסום את הדלת, הצבי יכול לצאת אם הוא רוצה. נכון, הוא לא יצא מפחד. כי זה בדיוק, כי אתה אחד שהוא לא חוסם את הדלת. אבל הצבי לא יצא. אבל אם אתה והחברותא שלך, שניכם, ככה תצמדו, אז הוא לא יצא. לא, אבל גם אם אני אעמוד לבד, הצבי לא יצא בחיים. הוא ינסה, הוא ינסה לצאת. נעשה, הוא יראה בן אדם עומד בכניסה, למרות שהוא לא עומד ככה. יכול להיות שמצד זה הוא לא, אבל כעיקרון אתה לא חסמת את הדלת. אבל אני חוסם את הצבי, כאילו זה נחשב לצוד, מה זה משנה? דלת קצת יותר גדולה הוא יירח. זה שאלה מציאותית, זה לא שאלה... לא, אני לא יירח. זה שאלה מציאותית. אני לא יירח. זה שאלה מציאותית, לא... אנחנו דנים פה בעיקר. עכשיו, מה שרוצה פה לדון איתכם פה, זה בשאלה על מה מדובר. רש"י כתב שמדובר שהצבי נכנס מאליו. הצבי נכנס מאליו. אז לשיטת רש"י זה מאוד מובן. כי רש"י, כבר דיברנו על זה, שרש"י סובר שמעשה צידה זה לאו דווקא על ידי מערב. תחבולה. אז הצבי נכנס מאליו, בן אדם בא עומד, בסדר. זה כמו להרים את הצו ברחוב או את התולעת בחצר. אותו דבר, זה חייב, כי הוא מונע את החירות של אדם. אבל לפי רבנו חננאל שצריך מערב, לכאורה לא היה פה שום מעשה, שום מעשה צדה. למה? הוא יודע שהוא בפנים. כן, הוא יודע שהוא... לכאורה הוא לא עושה מעשה שאני יכול לחייב אותו מצד המעשה שלו. איזה מעשה צדה הוא עשה? הוא לא רץ, לא עשה כלום. אז באמת אם תסתכלו ברמב״ם, אתם תראו שפשוט הרמב״ם, כבר דיברנו על זה, שלכאורה הרמב״ם כמו רבנו חננאל. הוא באמת בכל אותו פרק, בפרק י' ברמב״ם, הרמב״ם כל הזמן כשהוא מדבר על צידה, הוא מדבר על היה רודף, היה רץ, היה מפריח, כל הזמן הוא מדבר על פעולה שדורשת איזשהו מאמץ. לאחר מכן הוא מביא את הדין של צד על ידי כלב, ואז בזה הוא אומר שזה כבר תולדה. רק לאחר מכן הוא מביא את הדין שהצבי שנכנס לבית וחוסם. ומשמע אם כן, כך דייק בספר ביקורי יצחק, כן, שהדין הזה הוא דין תולדה, הוא לא אב. כלומר, לעולם אב המלאכה של צידה זה לעשות, לרוץ, כן, מעשה עצר. אבל לפעמים לא צריך, למה? כי מצד התוצאה, התוצאה, הרי הצבי בדרך כלל צריכים באמת לרוץ אחריו, כן? פה מה שנקרא במקרה לא היה צריך לרוץ אחריו. התוצאה האחרונה היא שהצבי הזה הוא תחת רשותו, אז יש בזה מינה, זה תולדה וזה לא אב. כך נראה לכאורה מדברי הרמב"ם. מה? כן. אין אף קמינה, זה דאורייתא, ברור. זה רק להבין את היסוד של ה... להבין יסוד
דיני צידה. אנחנו נראה נפקא מינות, גם עוד נפקא מינות לשאלה הגדולה הזאת. רגע, להניח מצודה לפי זה, זה גם נכנס באותה קטגוריה? אז לכאורה נכון. לפי זה, ודאי שלהניח מצודה, זה לא יכול להיות אב מלאכה. כן? כן. גם אם נגיד חולה, זה גם לא יהיה תולדה. גם תופס. לא, להסביר, כי יש הבדל גדול. החולה הוא כבר ניצוד בעצם. הוא ניצוד ועומד. כלומר, החולה נעשה פה כבר מעשה של צידה. הוא ניצוד. פה הצבי לא ניצוד, רק שלא צריך לעשות מאמץ כדי להתפוס אותו. מה ההבדל? גם פה הוא נכנס לתוך הבית. לא, יש הבדל גדול מאוד. לא, לא, לא. ההבדל בין לנדול, אם אני מנגש לנדול את הבית או לעמוד על הפתח, זה לא מעשה צידה מערב, זה גם הוא לתפוס את החולה. זה גם לא מעשה. לכן אני מסביר, לתפוס את החולה, החולה כבר תפוס. ההגדרה של הגמרא שהוא ניצוד ועומד. זאת אומרת, הוא כבר ניצוד. לכן המעשה שלי הוא באמת לא כלום. פה זה לא שהמעשה שלי הוא לא כלום. המעשה שלי הוא מאוד משמעותי. כי אם אני לא סותם את הדלת, הוא יברח. רק אנחנו שאלנו, אבל איפה המערב פה? איפה הריצה? אז לכן אנחנו אומרים שאין פה ריצה, יש פה... בגלל שאין פה ריצה זה יורד לדרכה של... אולי זה מסתימה, זה סוג של אמבוש כזה. הרב לא באמת מביא את זה בסוף גם. הצד סביב זקן, נגיע מחלום, ואת זה אחרי ה... כן, זה לגמרי בסוף, זה לגמרי, וזה באמת... לא עוד הרגע מאוד. זה גם גדול עליו. לא, זה ניצוד ועומד. זה פתור. הגמרא אומרת שפתור. זה ניצוד ועומד, זה יותר קל מאשר המצב הזה. כאילו הרב פה מחלק את ההלכות שלו באב, תולדה, פתור, ואז מותר. בדיוק. כן, הדברים, הסדר של ההלכות הוא מאוד מאוד מותר. טוב. כמובן, הביאור הלכה מבהיר שכל הדיון פה לגבי צידת צבי על ידי סגירת דלת זה אם סוגרים על, אם מדובר בבית קטן, כן? אם מדובר על בית גדול, אז בלאו הכי זה לא נחשב שהוא ניצוד, והדבר הזה אין בו איסור תורה. עוד ציין הביאור הלכה דיבר הרמב"ן, שבמקרה שהוא לא ידע שיש פה סביב, הוא סגר את הדלת, אז ברור שהוא לא עשה שום איסור. סעיף ו' ישב אחד על הפתח ומלאו יכול השני לשב בצידו אפילו אם עמד הראשון והלך לו השני פתור מותר והראשון חייב, כן? אז אם היה הצבי נכנס לבית אחד נכנס חסן את הדלת בא השני לידו הראשון הלך השני נשאר זה בסדר, כן? עכשיו במה מדובר? התוספות יום טוב כתב שהשני באמת הוא פתור רק באופן שכשהראשון יצא השני לא יצא בעצם לפנות את השטח, כלומר לא היה מצב שלרגע אחד בעצם נפתחה הדלת, כן? אבל אם לרגע אחד נפתחה הדלת אז בעצם זה שהשני חוזר זה מעשה צידה חדש, כך מבין התוספות יום טוב. המגן אברהם חולה, הוא אומר לו מהרגע שניצוד פעם אחת אז גם אם הוא ככה נשמט לצד וחוזר אין בזה צידה. אומר המגן אברהם אחי, יעלה על הדעת שבן אדם כל פעם שהוא סוגר את הדלת אז שאסור לו, בן אדם כל פעם שהוא יוצא מהבית אסור לו לסגור כי יש לו תרנגולות בבית? אז מה המגן אברהם לא יכול? טוב, על הקושיה של המגן אברהם פיו מגדים במקום אומר, אני לא מבין את הדמיון כי הרי בצבי יש איסור תורה של צידה אבל תרנגולות ביתיות אין בזה איסור תורה, כן? ובזה זה מובן שחכמים לא עשו לצאת ולבוא מבית. הכל פנים... זה גם לא כזה דבר. מה? זה עדיין נקשה. אז מה אם זה דרבנן? לא הגיוני גם שבכלל יהיה בזה בעיה אפילו אם זה דרבנן. כן, אבל... כאילו, זה גם לא הגיוני. לא, אז זה מובן... אדם לא יכול להיכנס ולצאת למכור את הדלת. לא, בן אדם באופן כללי הוא מתכוון לצאת לבית, הוא מתכנס לבית, הוא לא מתכוון למעשה צידה ולא כלום. וגם אם הוא היה מתכוון, זה היה פה איסור דרבנן. אז מסתבר שבזה חכמים לא גזרו על דבר כזה שלא יוכל לצאת ולבוא לביתו. הוא לא מתכוון לזה, בסדר? זה הטעם. המשנה ברורה, סתם להלכה כדברי התוספות יום טוב, לכן הוא כותב שבמקרה שהיה צריך להישמט ולהשאיר את הפתח פתוח לרגע קט, יש בזה איסור. תלוי במה. מה? בצבי. כן, כן, בצבי. כן? עכשיו, בביאור ההלכה הוא כתב, נפקא מינה מעניינת, אז הוא אומר שמי שקנה תרנגול חדש, תרנגולת חדשה, והתרנגולת היא עדיין בעצם לא במצב שהיא ביתית אלא היא מנסה לברוח בעצם התרנגולת כמו, שהיא כמו צבי. צבי אז באמת
אסור לצאת אסור לפתור ולסגור את הבית בשבת, ואין פתרון אלא לקשור את התרנגולת מכניסת השבת ועד צידה, כדי שכשהוא יוצא מהבית אז הוא יוכל לסגור את הדלת. אז אם הוא בשבת עכשיו נגיד לחופשייה, אתה אומר, מוצץ את החוצה, מה עושה, קושר את הלכים, ואז פותח את הדלת, זה מותר? שקושר על המצד אותם, מה? לא, אם היא כבר בתוך הבית, זה הבית קטן, הרי בלב אחי, כל הדיון הוא בעבר קטן, כי בבית קטן, כי אם הבית גדול, אז אין בעיה גם לפתוח ולסגור, כי בלב אחי זה לא נחשב שהיא ניצודת, כן? אבל אם הבית קטן והוא כבר ניצוד, אז לקשור אותו, יש לך בעיה של מוקצה לכאורה. זה הבעיה שיש לך. עשה להם כלי נגיד, ואז... הנה, זאת אומרת, אם הוא כבר ניצוד ועומד, אם הוא כבר... לא, שנייה. יש פה איזה משהו. אפשר להגיד לגוי, במוקצה אפשר להגיד לגוי. סליחה, לא. אבל אם זה ניצוד ועומד, זה לא... זה פטור, אתה מבין? גם בניצוד ועומד, לעשות מעשה בשבת עליו, זה גם פטור, זה לא מותר. אז לכאורה... אבל גם... למה הרב? מה בביצה מותר שאם ניצוד בערב שבת בדבר קטן, אתה ניכנס להוציא אותו ליום טוב, יום טוב. לא טוב, יום טוב. יום טוב, בסדר, יש שם כן, לא, אבל אתה נכון. בשבת... אם הוא בדבר קטן... אז זה רבנון, גם... לא, אם הוא כבר קטן הוא כבר ניצוד לגמרי. אז זה דרבנן, גם אם זה תרנגול ביתי אמרנו שזה דרבנן. כן, ופשוט יש בעיה של מוקצה. רק מוקצה, אבל לא רוצה דעת. נכון, יש בעיה של מוקצה. אם הוא כבר ממש ניצוד תחת עדך לגמרי, אז זה בעיה של מוקצה. לא, אולי אפשר כן להגיד שזה אסור, כי אם אני צד אותו, אז אני צד אותו עכשיו. אפילו שזה איסור דרבנן, אני צד אותו פה. ניצוד ועומד, אם מדובר בבית קטן. אבל אסור לעשות אותו עוד פעם, אסור לעשות אותו. אבל זה איסור דרבנן. אני כבר אומר את זה מותר. אם הוא כבר ניצוד לגמרי, אין בעיה. תקשור אותו? מה הבעיה? אם הוא כבר ניצוד לגמרי. אתה קושר אותו כדי שבעצם לא להוריד את ה... זה כמו שניים, זה בעצם כמו הדין בדיוק של שניים. כן, עכשיו אתה עושה את זה עליו. כן. עכשיו... במקרה של התרנגולת החדשה, לפי המגן אברהם גם בעל יסבור, נכון? ניצול פעם אחת אין לו את הצדר. כן, נכון, נכון. טוב, זה הביאור הלכה מביא את זה בתור נפקא מינה לדיון הזה. עכשיו, יש לנו דין מעניין מאוד. זה דין הנועל ביתו כדי לשמור את כליו ויש צבי בבית. אז יש לנו ירושלמי שכותב שלכאורה הפשט הירושלמי אומר שאם בן אדם סוגר את הבית ויש לו בבית צבי ובעצם הוא מתכוון לסגור את הבית כדי לשמור את הבית. עכשיו יש גם צבי, אז הוא אומר טוב, גם ברוך יהיה לשם שגם הוא יישאר בבית, מצוין, כן? אז הדבר הזה הוא מותר. אומר הרשב"א, טוב, הלכה ככה, באמת, ככה הלכה. אם בן אדם הוא מתכוון לסגור את הבית שלו, ויש גם צביר, הוא גם מכוון עליו, בסדר גם. אומר הר"ן, אני לא מבין, לא יכול להיות דבר כזה. הרי זה פסיק רשע. זה פסיק רשע. ופסיק רשע זה איסור מן התורה. הוא מכוון על הדבר הזה. זה פסיק רשע, זה ניחא לב. זה איסור מן התורה. למה זה פסיק רשע? זה תורה לא אומר שתי דברים. א', זה בכוונה, זה לא פסיק רשע, זה בעיניים. יותר חמור פסיק רשע. אם תגיד שלא יודע, זה אפילו פסיק רשע. בסדר, הנה אחי, אני הולך על ה... כלומר, גם על הפסיק רשע. בסדר. עכשיו, האחרונים באמת נחלקו רבות איך להסביר את דברי הרשב"א. נביא בזה שלוש שיטות מרכזיות, אבל יש עוד. אז השלטג, הוא רוצה לחלק ולומר ככה. תראה, פסיק רשע, מה זה פסיק רשע? בן אדם עושה מעשה א', ויוצא לו מעשה יסוד. אבל פה הוא עושה מעשה א', שזה סגירת הדלת, ויוצאים שתי תוצאות. תוצאה אחת, הבית שמור. תוצאה שנייה, הצבי ניצוד. זה לא דומה לפסיק רשע רגיל, שבעצם הוא עושה פעולה א', ויוצאת לו פעולה ב'. זה תוכן דברי השלטי גיבורים. אלא שהרבה אחרונים הקשו עליו שלכאורה זה נסתר מסוגיה. יש לנו את הסוגיה שמי שעושה, מי שמל את ה... התינוק שיש לו בערב. כן, בדיוק. הוא מל את התינוק שיש לו צרה, שבעצם אנחנו רואים שטוב, שם יש לנו ריבוי מיוחד, מקרא, אבל משמע שבלי הפסוק היה אסור, למרות שבעצם בפעולת החיתוך יש לך פה שתי תוצאות, אחת של מצווה, התינוק הזה נימול והוא יהודי ככה... יהודי נמרוד. דבר שני, הוא קצץ את הבנים. לכן, האחרונים, באופן כללי, דחו את דברי
שלטי גיבור. גישה שנייה שאנחנו מוצאים, אבני נזר. אבני נזר רוצה לומר שפה זה בעצם גרמה. זה גרמה, הוא לא עושה מעשה בידיים בצבי, הוא רק סוגר את הדלת, זה גרמה, וגרמה באופן כזה שהוא מכוון קודם כל לסגור את הבית. ורק ככוונה נלווית את הצידה, בגרמה כזה חכמים איתיו. תראה, צבי בטל אל הבית. כן. מה גרמה? אם זה מיד, למה זה גרמה? אם זה מיד, למה זה גרמה? לא, הוא מבין שזה גרמה בגלל שאתה לא עושה מעשה בצבי. ככה הוא מבין. כל צדה זה גרמה. אתה פותח את הדלת לרוח, נכנסת את חוות הלב. מה? כן. לא עושה את המעשה בנר. לא, אבל שם זה בתקדמיה, כי בעצם הרוח נמצאת פה. אתה רק מאפשר לה את הכניסה. לא פה, עשי פה, אתה רק אומר אותו. כן, אבל הפעולה היא לא... היא לא עפה עליו אחרי. היא לא, בדיוק, היא לא נוגעת אליו, אלא אתה עושה מעשה, זה ממילא נעשה. ככה אומר. בסדר? זה שיטת האיגלטל. עכשיו נגיד לך, השיטה של אני יודעתי, ככה מתחבר אליי יותר, זה פשוט עונג יום טוב. סימן כ"ב, יש עוד כמה ספרים שמביאים את זה, גם הנושא הזה, וכל מיני וריאציות, אבל היסוד הגדול שעולה מכל הפוסקים האלה, שהם אומרים ככה, תראה, הדין הזה הוא דין מיוחד בצידה. הוא דין מיוחד בצידה. ולמה הוא דין מיוחד בצידה? כי בעצם מעשה סגירת הדלת הוא לא מעשה צידה בכלל. עכשיו, לפי מה שאנחנו מסבירים באופן כללי, שמעשה צידה זה מעשה של... של מערב, זה על אחת כמה וכמה. אבל גם בלי זה, סגירת דלת באופן כללי זה לא מעשה צידה. אין לזה שום דמיון למעשה צידה. אם יש סביב ובא בן אדם וסוגר את הדלת, אז פה בגלל שהוא מתכוון על ידי זה לצוד, אז אני אומר, תראה, הסגירת הדלת, אני מחשיב את זה כמעשה צידה. אבל מצד עצמו, זה לא מעשה צידה, סגירת דלת. לכן, במקרה שבאמת הוא מתכוון לשמור את ביתו, ויש לו כוונה נלווית לצוד הצבי, אז זה מאוד יפה שהצבי ניצוד. אבל סגירת הדלת זה לא מעשה צידה. בעצם הצבי הוא ניצוד מאליו. כי המעשה שלו, שהוא מעשה סגירת הדלת, הוא לא מעשה צדה, הוא מעשה סגירת דלת, שכשלעצמו המעשה הזה הוא מותר לחלוטין. זה דין מיוחד דווקא בציור כזה. אין ללמוד מזה באופן כללי שפסיק רשע עם שתי כוונות או דברים כאלה שזה יהיה מותר. זה דין מיוחד, כאילו זה ממש בציור המסוים הזה. זה לא נראה שאלה שאלה, מרן אומר מה, בגלל שמותר לו לעשות דבר שמותר. נתיר לו גם לעשות דבר האסור. יפה. אז זה לא בגלל שמותר לו לעשות דבר שמותר, נתיר לו גם כן דבר האסור. אין פה דבר האסור. כן, הוא מתכוון לעשות. לא, רגע, שנייה, הוא לא עושה מעשה אסור. כי כדי לעשות איסור, אני צריך לעשות מעשה. ואין פה מעשה איסור. מעשה, הרי כל מלאכה יש בה מעשה. מעשה המלאכה. אבל סגירת דלת זה לא מעשה מלאכה. גם גרירת מיטה זה לא מעשה. מה? גם גרירת מיטה זה לא מעשה מלאכה. בטח, קודם כל הנה חינמי. הנה חינמי. זה בשינוי, לכן זה לא איסור תורה. כי זה לא מעשה מלאכה, כן? כי מעשה מלאכה זה על ידי, איך אומרים לזה? על ידי... מרה וחצינה. מרה וחצינה, כן? אבל מעשה מלאכה של צידה, זה על ידי זריקה, זה על ידי לתפוס, על ידי... אבל זה לא מותר, אז גרירת מיטה. גם כשאני גורר מיטה, אני בכלל, אף אחד לא חורש עם מיטה. אני בכלל מתכוון לחורש, אני מתכוון דברים. אבל אתה עושה מעשה בידיים. פה אתה עושה מעשה בידיים. אם הוא סוגר רק בשביל עצמי. ברור, גם פה אני עושה מעשה בידיים. אם הוא סוגר רק בשביל עצמי, אז יש פה, אנחנו מחדשים לומר, שבגלל שהוא מתכוון לזה, אז הוא הופך את מעשה הסגירה למעשה צידה. אבל זה פה, בגלל שזה המעשה היחיד. אז אנחנו שואלים, למה אתה סוגר? הוא אומר, כדי לצוד. טוב, אז עכשיו מעשה הסגירה הוא מעשה צידה. אבל, אם אני שואלה מה אתה סוגר, אני אומר כדי לשמור את הבית. וגם, אבל כדי לשמור את הבית, זה כבר מגדיר את המעשה. וזה מעשה שהוא לא מעשה צלע. גם במיטה, גם במיטה, זאת אומרת אם אני עושה בידיים, גם אם מצבי שאני סוגר את הדלת, אני
צד אותו בידיים. טוב, אני לא תופס אותו, אבל ככה צדים, אפשר לסגור, לנעול על חיה את המקום שנמצא בו. קודם כל, זה ודאי לא הדרך הפשוטה של הצידה. ודאי לא כשאתה מדבר על בית רגיל, בן אדם סוגר את הבית. זה לא מדובר על דלת של כלוב, מדובר על דלת ביתו. דלת ביתו זה מעשה, זה מעשה סגירת בית, זה לא מעשה צידה. טוב, רבותיי, אני לא רוצה להאריך יותר בזה. אם אתם רוצים, אני אגיד לכם כמה מקורות. תסתכלו שוב על רגל טוב, סימן כ"ב. תסתכלו, ספר תן נתן, מלך צד, עמוד קבוצה מחלף. ספר אבני זיכרון, זילברשטיין, עמוד ס"ו. יש עוד כמה, בסדר? מעריכים בדברים האלה, אני חושב שזה היסוד היותר נכון, אבל הבוחר יבחר. עד כאן סעיף, למעשה נוהגים כמו אורן, כן? אבל אנחנו להגדיל תורה ולהדירה, דנו בדברי הרשב"א. סעיף ז', הצד נחשים בשבת, או שאר המעשים המזיקים בפיקוח חיה, ואם בשביל שלא ישכנו, פטור. אז זה גמרא בשבת, זין, מותר, סליחה, כן, הגמרא בשבת, הגמרא בשבת אומרת לנו, כן, שמי שצד כדי שנחש או שאר המזיקים, כדי שלא יזיקו לו, זה פטור, כן, פטור ומותר, כן, הגמרא מסבירה שזה פטור ומותר, אבל אם זה לרפואה, חייב. הגמרא אומרת שלכאורה הברייתא הזאת היא כרבי שמעון. עוד מעט נדון בזה, אבל קודם כל, מה הדין שבן אדם מוצד כדי להציל, נגיד יש נחשים ארסיים, הוא צד אותם כדי להציל מפיקוח נפשות, והוא גם מתכוון, טוב מאוד, אני אשתמש בזה גם כן, להוציא מהם כל מיני תרופות. אז מה הדין בזה? אז יש לנו גמרא ביומא, דף פ"ד עמוד ב', הגמרא שבעצם הר"ן ציטט, שכתוב בגמרא שמי שבא להציל תינוק, אז הוא זרק מצודה לים, לא מצודה, זה רשת הים להציל את התינוק, ואז הוא רואה שם איזה טונה חמודה בצד, הוא אומר, תבואי, תבואי, מהר, ולוקח את שניהם כאחד. מה, הדין מותר, גם אם הוא מכוון לזה, כן? אז הר"ן אומר שזה מותר, אז לפי זה יוצא, מה? לפי זה יוצא, שאם בן אדם צד בשביל המצווה את ה... כלומר, כדי להציל את הנחשים, הוא גם מתכוון להשתמש בזה לרפואה. ברור שזה, ברור שזה מותר. איך זה מפיקוח נפש? כאילו נחשים שאין לו שאין לו חמץ. מה? לא משנה, בסדר. מה? פה הביאו הלך עדיין מצד פיקוח נפש, כלומר, שיש לי מצווה לעשות אותו. הוא אומר. כמו בתינוק, שיש לי מצווה להציל אותו. כן, הדברים האלה מותרים רק מצד צער, לא מצד שיש מצווה. כן. הוא אומר, והוא הולך שהוא דן בזה, הוא מדבר, אני חושב שדרך הנעמית. כן. הוא אומר, נכון שעושים לדבר אין דרך הנעמית, אבל... כן, אני מסביר. אני מסביר, בגלל שצריך מצווה. הדברים האחרים מותרים מצד צער, אבל זה היתר, זה לא מצווה. פה יש לך מצווה, כן? או אם רוצים קצת, אולי קצת להסביר את הסברה של הר"ן, למה זה מותר במקרה שיש פיקוח נפש, כן? אם אתה צריך לעשות חשבונות, אז... אז אפשר להגיד שאולי כדי שלא יתמהמה. אבל אפשר לומר גם אחרת. שבגלל שבמצב כזה שיש לנו פה פיקוח נפש וכוונה נלווית, ברור שהכוונה השנייה היא כוונה תפלה לחלוטין, כי הוא עסוק עכשיו במצווה ולהציל. אומר המשנה ברורה, על כל פנים, שזה אם הוא בא להציל והוא גם מכוון לרפואה. אבל אם הוא מכוון להציל לרפואה ותוך כדי טוב, אם זה גם עוזר לאנשים, למה לא? אז זה כבר יהיה אסור, זה גם מסתדר עם מה שהדברנו הרגע, שהשאלה היא מה הכוונה בעצם, הכוונה העיקרית. ועכשיו נדון בעניין המרכזי פה בסעיף, שבמקרה שהוא צד כדי שלא ישכנו, זה מותר. אז כאמור, הגמרא אמרה בפשטות שהברייתא שמחלקת בין צד לרפואה לבין צד כדי שלא ישכנו, זה ברייתא שאליבא דה רבי שמעון. אז באמת, רוב הראשונים שפוסקים כרבי שמעון, אז אין להם שום בעיה עם הדין הזה, הדין הזה מאוד מובן. הבעיה היא עם הרמב״ם. כי הרמב״ם פוסק שבאופן כללי, שמלאכה שאינה צריכה לגופה, חייב. והוא כותב שמי שצד נחש כדי שלא ישכנו, מה הדין? מותר. איך יכול להיות? הרי זה מלאכה שאינה צריכה
לגופה. אז יש לנו שתי בעיות פה. דבר ראשון, איך זה מסתדר עם הסוגיה, שאמרה שזה הליבה דרבי שמעון. דבר שני, איך זה מסתדר עם הסברה. אז איך זה מסתדר עם הסוגיה? הבירור הלכה נותן את ההסבר הפשוט, כן? שבעצם... זה כמו שמואל ורבא. שמואל זה גם הליבה דרבי. לא. הרבא נגיד, כן? שבעצם מה שאמרנו שהברייתא היא כרבי שמעון, זה איזה חלק של הברייתא הוא כרבי שמעון? מה שאמר, אם צד לרפואה, חייב. שהרי לרבי יהודה אני לא צריך דווקא צד לרפואה. אז מה שכתוב, אם צד לרפואה חייב, זה לרבי שמעון. אבל מה שכתוב, לא ישכנו מותר, זה הליבה דכולי. אז מבחינת הברייתא אפשר להסתדר. מה שצריך להבין זה, איך יכול להיות, מה הסיבה? אז הרבא מגיד, הוא הסביר לנו הסברה מאוד פשוטה של הדברים, אומר לנו, פה זה מתעסק. מה כוונת הרבא מגיד כשהוא אומר פה זה מתעסק? אז המחצית השקל, הוא מסביר פה הסבר מאוד מאוד יפה בדברים, והוא אומר לנו את הדבר הבא. בעצם, מלאכה שנצריכה לגופה, זה האדם, הוא עושה את מעשה המלאכה, אבל הוא מתכוון לתכלית אחרת מהמלאכה. למשל, הוא צד לא כדי להשתמש באור, כן? אלא כדי לשחק. כדי לשחק. אבל אם הבן אדם הוא צד ואין לו בעצם, הוא לא עושה את מעשה הצדה. כי מה זה מעשה הצדה? מעשה הצדה זה להכניס את הדבר לרשותך. כן? על ידי תחבולה או על ידי תחבולה, זה לא משנה. אבל כולם מסכימים ששורה תחתונה, חלק ממעשה הצדה, חלק מרכזי ממעשה הצדה, זה מה זה? להכניס אותו תחת רשותי. ופה מה הוא עושה? האם הוא מכניס את הנחש תחת רשותו? לא. לא! כל מה שהוא רוצה לעשות, זה שלא ייכנס לרשותו. כן? שלא יבוא אליו. לכן במצב כזה זה גרוע הרבה ממלאכה שנצרה לגופה. זה בגדר של מתעסק, כלומר זה לא מלאכה בכלל. זה מלאכה שהיא הפך מתכלית הגיל. זה לא מלאכה. זה לא מלאכה. כי מלאכה שהיא הפך מתכליתה זה עשיתי מעשה מלאכה. כלומר, הכנסתי את הדבר לרשותי, אבל לא בשביל המטרה, לא במטרת שימוש. ואז הרמב"ם מחייב. אבל פה זה לא שהכנסתי את הדבר לרשותי. בעצם כל העניין זה להוציא את הדבר מרשותי. זה תלוי בשאלה, האם צידה זה מניעת חירות או הכנסת לרשותי? לא, כולם מסכימים שצידה, איך שתסביר, זה הכנסה לרשותי. השאלה היא, האם זה הכנסה לרשותי בדיוק, בדרך מניעת חירות או בדרך מעשה מערב? שיטה שאומרת שעצם זה שמנעתי חירות עם בעל חי, לא משנה שברשותי לא, מנעתי ממנו חירות זה צידה. אבל היא לא, כי אם מה זה מניעתי ממנו חירות ולא עושים זה שום דבר, אז זה לא, זה ודאי לא צדה. זה לא צריכה לגופה, זה בדיוק ההגדרה שלי צריכה לגופה. מה? בדיוק ההגדרה שלי צריכה לגופה. יש את המלאכה, בדרך כלל בסתם אני קופק לי על נחש, אז זה מעשה צדה. פה אני אומר, הוא לא מתכוון לצוד. אז מה לי לא תחליטה? לא, זה לא שהוא לא מתכוון לצוד. זה לא שהוא צריך לצוד. זה לא צריך כלל. כי זה לא צריך כלל. זה כמו חופר בור, ולא צריך לא לגומה ולא להפרה. זה לא כלום. איפה החינוק הזה? מה? מה? עכשיו נכון שכן הוא חופר, פה עצם זה שחופר, אני מדמה רק מבחינת זה, שכלומר, יש לך, שהדבר הזה, אני לא מתייחס אליו כמלאכה בכלל. חופר בור, הוא לא צריך לא לגופה ולא להפרה, אני לא מתייחס לזה כזה חשנה צריכה לגופה. למה לא? מה לא? אתה יודע מה זה? מה? אנחנו רואים. זה יהיה חייב. מה? לא? למה לא? לא להפרה ולא לגופה, לא? ומה עושה את זה? מה? למה עושה את לא? מה זאת אומרת? בסדר, אני לא יודע למה הוא עושה את זה. לא, יש פה מעשה חפירה. לפי הרמב"ם אין מעשה צדה, פה יש מעשה חפירה. לא, לא, שנייה. גם כמו את הדשת שאמר שהוא חייב, זה כמו את הדשת שנעשה חידוש, אבל האחרונים, הם לא אמרו שזה כלום, הם אמרו שזה פתור, אסור. פתור, כן, פתור. זה גופה, פתור. לא, אבל לא מתאמ� זה גרם עם נחש נצחה לגופה. זה מותר לגמרי. מה זה גרם? תעזבו שם, זה נכון שמה הוא עושה את ה... הוא עושה... אני אומר, גם פה הוא הרי סוף הכל, הוא גם קופה כלי פה. לכן, יש פה מעשה איכשהו מעשה. אבל פה בעצם, בגלל שהוא לא רוצה להכניס את זה לרשותו, כן? זה מנחה שאין לצחק להם, אבל למנוע את זה כשבא... אז זה לא דומה, אין לזה שום
שוויון למלאכה, כי סך הכל מלאכת צידה... יש את המעשה, ויש לו תכלית אחרת, כמו כל מלאכת... זה לא תכלית אחרת. זה תפוכה מעט. זה לא תכלית אחרת. מפה אם זה הפוך, אז זה יותר גרוע אם זה תכלית... לא, כי זה לא תכלית אחרת, כי זה לא דומה למה... המעשה הוא מעשה, נכון? אבל אם עכשיו יש לו כוונה, אותו מעשה, אם הכוונה נכונה, זה איסור דאורייתא למהדרין, נכון? אבל המעשה הוא חלק מהדברים, ברור. כמו למשל, מצרף, והוא לא מתכוון לעשות מזה כלי. אז זה לא כלום. כי מצרף זה בכלים. ופה, צידה, זה אומר שאני מכניס לרשותי. אני לא מכניס לרשותי, אז זה לא צידה. פה כל הכוונה היא להוציא מרשותי. לכן זה בכלל לא דומה למעשה צידה. טוב. זה כוונה... רב, רגע, לפי זה אפשר להגיד אולי מי שפורס מצודה שהעכברים לא יבואו. ואפשר להגיד שזה גם יהיה מותר לגמרי, לא? לא. למה אתה מהטעם הזה? למה פה מה אני רוצה את העכברים, אני רוצה זה, להכניס אותם מרשותי, אני רק רוצה לסלק אותם מרשותי, הם מזיקים לי. למה להגיד את זה בעכברים? אני אשים מצודה. ואז גם... עוד סליף להקל, להיתר הזה שראינו לו. אבל העכברים זה לא מזיקים. ולא הגיעו שם. מה לא מזיק? אני יודע שמזיק. לא, זה לא אמר, אני מזיק את הסעיף הזה, תגיד מה, אני מזיק לי, אני מונע את זה. זה לא תאר לך בחיר? לא, זה לא נכון. ולא צריך להגיד בלעד את זה על הגופה וכל ה... יש שם, אני כוח נדש. יש פה יותר מי, מזיק לי. רגע, מי אמר שזה מסוכן? היתר שלנו, תעשה בו יותר שם מזיק. מי אמר שלפי ההסברה הזאת לא צריך מסוכן? לפי ההסברה הזאת אני לא רוצה משותי. אני רוצה לסלק אותם, אז אני ייתכן שלפי המחצית השקל, יכול להיות, כן. אני מתכוון לומר ש... נכון שבסוף אני לא מעוניין שהוא ברשותי, אבל ברור שעכשיו, כנחש הזה שרודף אחריי, כשאני כופה עליו כלי, אני כן מגביל אותו בתוך הכלי שלי, בתוך הכוח שלי, השליטה שלי. זה מעשה צדה. כמו כל צדה שזה אני עכשיו מגביל אותו תחת שליטתי, אז גם פה אני מגביל אותו תחת שליטתי, למרות שבסוף יש לי רצון להוציא אותו ול... לגרש אותה. כן, לכן, בגלל זה, בגלל הדבר הזה, הרצון הזה, אז גם המעשה, אני לא מתייחס אליו כמס הכנסה, הכנסה לרשות. אלא, המעשה הוא חלק מהוצאה מרשות. בסדר? טוב, זה ככה מסביר המחצית השקל, לפי דברי הרב המגיד. הביאור ההלכה הולך בכיוון שונה, והביאור ההלכה מסביר לנו שהרמב״ם סובר שנחשים זה דבר ש... אין במיליון ניצוד. אין במיליון ניצוד, ו... את תגיד, לפעמים לוקחים את זה לרפואה, אומר לא, רוב הצעדים של הנחשים זה כדי להרחיק אותם, כן? ולכן, באופן בסיסי, זה דבר שנחשב אין במינו ניצוד, ומסיבה זו... מסיבת היתר? מה? זה סיבת היתר. לא הביא את זה במקום אז. מה? לא הביא את זה במקום אז. מה זאת אומרת? החילוק בין... בסדר, תראה, אתה יכול להקשות גם שלא... איך זה מתייחס בדיוק למילה מתעסק? הכי נמי. בסדר. המילה מתעסק זה לא קושייה, יש משנה בעדויות שהיא מגדירה את המקרה הזה כמתעסק. בסדר. אז זה לא, אין קושייה. אתה צריך להבין, בסדר. אבל נגיד, הביא לך את המשנה. אין בעיה, אבל אנחנו שואלים, רגע, מה הדמיון פה לדין מתעסק? זאת השאלה. בסדר. טוב, אתה מביא את זה לסדר הגמרא, את ההלכות. מה זה לסדר הגמרא? מה אתה מתכוון לומר? הוא שאל מה זה קשור, אם כן זה הגמרא, אם... כאילו ההלכה לא אמורה להיות פה, נכון? אז כן אמור להיות פה, כי זה הסדר של הגמרא, מה שהוא מביא הרמב״ם. זה החילוק הזה של... הרמב״ם, אתה חושב את ההלכה לפי סדר של הגמרא, אם אני חושב של... אגב, גם המתעסק פה לדעתי, בגלל שהוא עושה את זה לא באופן הרגיל, הוא גם עושה את זה באופן אחר. מצד השינוי במעשה. הוא כופה כלי, וזה לא הדרך. אני חושב שצריך לחשב. כלי זה לא מעשה, זה מה שאני חושב. טוב, אני מפרט, אני אומר שזה גם וגם. זה מתעסק בגלל שאתה עושה על ידי כלי, וזה לא הדרך בכלל. לא הדרך לעצור. אבל... אולי, טוב, אני, תראו, יש עוד, גם כשדיברנו בנושא של מלאכה שנצחה לגופה, גם דנו הרבה במתעסק הזה, הוא באמת לא כל כך... כן, כי זה גם קשור לנר. חד וחלק, כן. לגבי להרוג את הנחש, זה מותר או מקרה כזה? עוד נראה אחר כך, הריגת הנחשים זה בהמשך, זה סעיף יוד, בעזרת השם, נראה נדון בזה. טוב, עד כאן סעיף ז', סעיף ח'. סעיף ח', שמונה שרצים אמורים בתורה, הסדן חייב החובל בהן, הפתיל שלא יצא מהם דם, והמצחת תחת האור חייב. ושאר שרצים אינו חייב החובל בהם, אלא אם כן יצא מהם דם, והצדן צורך חייב.
שלא לצורך או סתם פטור, אבל אסור, הוא לרמב״ם חייב. טוב, יש פה כמה נושאים בסעיף הזה. אנחנו נדון קודם כל בדין הצידה, כן? שזה בעצם עיקר הסימן שלנו, דין הצידה. אז מה הדין של צידה? שמונה צרצים. אז המשנה אומרת ששמונה צרצים, שמונה שרצים, מי שצד אותם חייב. אחר כך שער שקצים ורומסים, יש חילוקים, זה לצורך או אינו לצורך. מה הפירוש של המשנה? הרי מה קורה בשמונה שרצים? למה שם אין חילוק בין לצורך או ללצורך? אז הראשונים כולם מסבירים ששמונה שרצים סתמם זה לצורך, אלא שנחלקו מדוע. התוספות אומר סתמם לצורך, כי סתמם אם צדים אותם זה בשביל האור שלהם. שער השרצים זה תלוי אם יש בזה צורך או אם בזה צורך. הר"ן מסביר לא, זאת לא הכוונה. אלא שמונה שרצים, כן, הם לא מזיקים. חמודים. מה? חמודים, כן. ולכן, מן הסתם, הבן אדם צד אותם לצורך. שער שקצים ורומסים שיש להם כאלה עם שיניים מפחידות, אז יש כאלה שזה שלא לצורך, כדי להחריג אותם, ויש כאלה שזה לצורך. כל מיני שימוש. טוב, עכשיו, השולחן ערוך, כן, פה העתיק את הדינים האלה. המגן אברהם הביא על דברי השולחן ערוך את דברי הר"ן, דברי הר"ן. ורבי עקיבא איגר הקשה עליו. למה הוא הקשה עליו? כי הוא אומר ככה, הרמב״ם פה, השולחן ערוך פה, לכל הפחות בחלק מהדינים הוא הלך עם הרמב״ם. שהרי השולחן ערוך חילק, והוא אמר שמי שצד את הנחש כדי שלא ישכנו זה מותר. זה מותר. ושלא לצורך, להרמב״ם זה חייב. אם כן, לרמב״ם יש חילוק בין שלא ישכנו לבין שלא לצורך. הרמב״ם שסובר מנחש נצחה לגופה חייב עליה בשלא לצורך, הוא מחייב. שלא ישכנו זה מותר מדין מתעשה. לא משנה איך נסביר את זה. בסדר? אבל לפי הר"ן, איך הר"ן הסביר שלא לצורך? שלא ישכנו. כי בעצם הר"ן הסביר שמה זה שלא לצורך? להרחיק את המזיקים. אם כן, מה שהר"ן הסביר שלא לצורך, הרמב״ם אומר שזה מותר. ומה שהרמב״ם מגדיר שלא לצורך, זה לא יכול להיות שזה שלא ישכנו. כי שלא ישכנו של הרמב״ם זה מותר. לכן הרבי עקיבא איגר אומר שמה שעשה מגן אברהם להביא דברי הר"ן על דברי השולחן ערוך זה לא נכון. אבל השולחן ערוך לא פוסק כמו הרמב״ם הדבר הזה. זה השולחן ערוך. בסעיף זין הוא פסק את דברי השולחן ערוך. למה כמו השולחן ערוך? אני אפשר להגיד שפסק כמו הרבי שמעון. לא, הרב, הבעיה זה סעיף ח', הוא כותב בסוף. הוא לרמב״ם, בסדר. גם סעיף זין, גם סעיף ח'. מה בסעיף זין? שכתוב מותר. בסעיף זין הוא כותב מותר, וזה מסתדר גם עם סעיף ח' ברמב״ם. אבל זה אני יכול להסתדר גם לרבי שמעון. מה? יש לי מלאכה שצריך לגופה. אבל לרמב״ם, הרמב״ם מחייב, מחלק בין ההגדרה בסעיף ח' של לצורך או של לצורך היא אותה הגדרה. לכל הראשונים. וזה צריך להסתדר עם סעיף זין. אז לפי הרמב״ם, אתה לא יכול להגיד ששלא לצורך, זה הכוונה שלא ישכנו. לפי הרמב״ם לא, אבל לפי השולחן ערוך. השולחן ערוך הביא גם את הרמב״ם פה. זה השאלה שלו. בסדר? מבחינת ההגדרות, הוא נשאר עם אותן הגדרות. זאת השאלה. בסדר? עכשיו, הערה קטנה דרך אגב, אם כבר אתה מאיר את הנושא, אני רוצה להעיר פה גם כן. שימו לב, נכון שסעיף ח' שולחן ערוך הביא שתי דעות. רמב״ם, כאילו, ראשונים, סתם, ויש אומרים, הסתם כרבי שמעון, ויש אומרים כמו רבי יהודה, כמו הרמב״ם. דיברנו אז בנושא של נחש שיצא לגופה, יש מחלוקת. מה איך להבין, אולי הרמב״ם חייב, האם הכוונה ואני פוסק כמו הרמב״ם, או לא. או לא. אני רוצה להעיר שמסעיף זין מוכח לא כך. כי בסעיף זין, השולחן ערוך כתב שמה זה חייב? לרפואה. וזה רק לרבי שמעון. שימו לב, בסעיף ז', איך השולחן ערוך כתב? הצד נחשים בשבת, או שער מעשה מזיקים, אם לרפואה חייב. מה זאת אומרת? לפי רבי יהודה... בכל דבר. מה? בכל דבר. הסעיף ז', הוא... זה לא לשון השולחן ערוך כמובן, זה לא לשון הרמב״ם. כמובן, השולחן ערוך, הרמב״ם לא העתיק את זה להלכה. כי זה בעצם הברייתא של רבי שמעון. אמנם הדין השני מוסכם לרבי יהודה, אבל הדין הראשון, שאם לרפואה חייב,
זה ההוכחה של הגמרא לומר שהלכה כרבי שמעון. אם כן, בסעיף זין, השולחן ערוך סתם, לא כמו... שמחה שצריכה גופה. לא כמו הרמב״ם. לא כמו הרמב״ם. שזה הוכחה חזקה, לא. טוב, אני שמח שאתה... נכון, אני לא ראיתי שמי שציין את זה, אבל תוך כדי ה... זה חידוש חם. זה מוכיח שאחר כך שאלת הרמב״ם ששולחן ערוך חשב סתם, ורמב״ם הוא הלכה כמו סתם. פה, בכל הפחות פה. מה הרמב״ם רוצה לוקח את זה? כן. יכולה פחות, כי יש פה, דנו פה, רבי שלום משאש טען שאנחנו פוסקים פה אולי הרמב״ם חייב וכך הלכה. ככה הוא טען רבי שלום, הוא גם ראייה מהסיפור של כיבוי הנר, אתם זוכרים? כן, כן. ראינו, כבר דיברנו על זה, אני אמרתי, זה עוד הערה קטנה. טוב, עכשיו, רבותיי, הרמב״ם כתב, זה מעניין, צידה למשחק, מה הדין? אז עכשיו, הרמב״ם כתב שצידה למשחק זה בעצם... זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, כן? וחייב בגלל שהלכה כרבי יהודה. עכשיו, אז מה הדין מי שצד צב כדי לשחק בו? טוב, אז זה חיוב דאורייתא, כן? החזון איש מאיר, פשט. אני חיפשתי מי שיגיד את זה כי זה היה כל כך ברור שזה הפשט, אז ברור שזה הפשט הוא. ודאי שבן אדם שצד דבר כדי לשחק איתו, אז מה לי לשחק איתו, מה לי לחלוב אותו? זה, הוא משתמש בדבר הזה, כן? לכן, מה שאנחנו אומרים שהרמב״ם כתב לשחק, אומר החזון איש, אין הכוונה כדי לשחק עמו, שיהיה ברשותו וישחק עמו, אלא הכוונה, הצדה היא משחק. כלומר, כמו שהיו פעם עושים, שצדים כמו ספורט, ספורט הצדה. אז זה שזה נקרא שלא לצורך. כי בעצם הוא לא צד כדי להכניס לרשותו, אלא הוא צד בשביל הכיף. אם ילד משחק עם צד... אבל אם בן אדם צד, כמו שעושים בקרקסים, צדים כל מיני חיות כדי להכניס אותה לפינת הליטוף. אז מה? זה בגלל שזה פינת ליטוף, זה פחות לצורך מאשר אם זה כדי לאכול אותו? מה זה משנה? מה זה בשביל הכיף? פעם אנשים היו יוצאים? כן, מלאכים וכולי, היו צדים. היו הורגים, יכול להיות בסוף, או צדים. הוא לא מדבר על ההורג. זה לא משנה, או שהוא תופס אותו ומשחרר אותו אחר כך. מי שעושה ככה, הוא תופס אותו ומשחרר אותו אחר כך, זה לא משנה. זה היה חלק מה... זה היה ספורט, זה היה משחק. כל הסיפורי חסידים עם המלאכים. כן, זה היה... לצוד, להרוג, לא משנה, אבל זה היה... זה חן. זה המשחק של הצידה. כמו תופע, זה משחק. כן, תופע, זה משחק. אבל הנקודה היא שזה הכוונה. אם בן אדם תופס דבר כדי להשתמש בו בסופו של דבר, כן? אז שימוש למשחק הוא לא גרע משימוש אחר. אז אם הוא ישחק איתו... כך אומר רבותיי חזון איש, סימן נ' אות ד', ככה תבדקו אותי. מי ילד ישחק איתו הרב במקום, בלי לקחת אותו לרשות הזה. אתה משחק עם הצו ככה, מרים אותו, שם אותו פה, לא לוקח אותו לבית, שם בקופסה. אז נגיד לו שיהיה מותר? כאילו אם... דיברנו כבר על זה, זה דלוי, אם אנחנו מכשירים את הצד, האם אנחנו מכשירים את הדין שיש, אם אנחנו אומרים שיש צדה בצו. אז לפי... אם אני אומר משחק, לפי הרמות... כן, אז לכן זה בדיוק הנקודה. אם אנחנו אומרים שיש צדה בצו, כלומר, למרות שהוא לא זז, יש צדה, אם בן אדם לוקח את הצד כדי לשחק איתו, אז זה צדה לכל דבר ועניין. אם, כן, אנחנו לא נאמר שזה בגלל שזה רק לשחק איתו, זה מלאכה שנצחה לגופה. אבל בכלל לא צדה. מה? אם אני לוקח צו או משהו כזה, זה לא צדה. למה? כי מצודים לומדים הם. טוב, אז דיברנו כבר בשורה... כנראה שלא היית בשורה פה, רבי אריאל. דיברנו כבר באריכות בנושא. שמעתי אותו באינטר. מה? השארת אותו באינטר. אז... אם למדת לא שנית. כן, אז צריך לחזור עוד פעם. דיברנו על זה שם. דיברנו על הצו ועל הנמלים. טוב, הנמלים זה לא... אותו דבר, זה כמו הצעה. דיברנו. טוב, עכשיו, כשסיימנו מהנושא של הצידה פה בסעיף הזה, נעבור לנושא החבלה. חבלה. אני מתנצל, אני... כן. אפשר לשמוע עוד פעם מה אומרת את החזון של הנושא? הנושא של המשחק. אומר החזון איש דבר יסודי. הוא אומר ככה, בן אדם שצד כדי שיהיה לו את הדבר ברשותו לשחק איתו, זה נקרא מלאכה צריכה לגופה.
כן? אוקיי, אנחנו גם מדברים על... מי שצד ארנב כדי לשים אותו בפינת ליטוף. כן. זה מלאכה שצריכה לגופה, זה צידה. מה שאמר הרמב״ם, לשחק פטור, הכוונה שהוא צד למשחק. כלומר, הוא לא צד, בסדר? זה... האנשים שיוצאים ויוצאים את ה... בדיוק. מה? כן, כי הרמב״ם סולח שם לך נצחה לגופה חייב עליה. טוב, עכשיו, בדין חבלה. אז חבלת שמונה שרצים. בגמרא, בשבת קובזיין מבואר, שחבלת שמונה שרצים, מה שמיוחד בהם שבגלל שיש להם אור, אז גם אם אדם לא יוצא, אבל הוא נצרר, אז אנחנו אומרים שבעצם הייתה פה חבלה, ו... בגלל האור, אדם לא יצא, אבל חבלה יש כאן. מה שכן בשאר שרצים מורמצים שאין להם אור, שאצלם, אם יש אדמימות, זה לא אומר שיש פה חבלה. עכשיו, מה קורה בשאר שרצים מורמצים כשאדם יוצא? אז פשט הגמרא בחולין, שכשאדם יוצא בשאר שרצים מורמצים, אז זה אסור, באמת זה חבלה, וכך פוסק הטור. אבל מדברי הרמב״ם עולה שבשאר שרצים מורמסים אין בכלל דין חבלה, ובאמת... גם אם מוציא דם בטור. גם אם מוציא דם בטור. הרב המגיד נשאר וצריך עיון בדבר הזה, איך זה מסתדר עם הגמרא. השולחן ערוך פסק בזה כמו הטור. עכשיו נדון קצת בדין, מה החיוב של דין חובל. הרב שלנו שדיברנו על... ובשנה כתוב שזה קטן לשחק בו. מה? משנה בפרק ט' של הקטן לשחק בו, בגלים של משחק. זה כבר אתה רואה. מה? המשנה בפרק ט', אתה רואה את ה... איזה הוצאה? מה זה לגבי הוצאה? אני אמר שמה? רוצה ללמוד נקודת? תדאגי, תקרא שם את זה. תדאוג את הנושא, בסדר? טוב, אז מה מקור של חיוב חובל? אז יש לנו גמרא בשבת אביינה, הגמרא אומרת לנו שהצד חילזון והפוצעו, אז יודעים צידת החילזון. אז הפציעת החילזון, קודם כל, רק שכולנו ברורים מה זה הכוונה פציעה, הכוונה כמו פוצע אגוזים, כן? פוצע אגוזים. דהיינו, הוא שובר לו את הקונכייה. הוא שובר לו את הקונכייה, כמו שמפצחים אגוז, הוא שובר לו את הקונכייה כדי אחר כך לקחת ממנו את ה... את ה... את ה... את הנוזל, כן? את ההפרשה שממנה עושים את הצביעה. אז הגמרא אומרת לנו שנחלקו בזה, כן? אז רבי יהודה אומר שהפציעה בכלל דישה, ואמרו לו חכמים, אין פציעה בכלל דישה. ומה הטעם חכמים שאין פציעה בכלל דישה? בגלל שאין דישה אלא בגידולי קרקע. שואלת הגמרא, בוא נחייב משם מצד נטילה נשמה, והגמרא אומרת, פה הוא לא מתכוון להרוג אותו. אז מה בעצם החיוב של חובל? אז רש"י ותוספות הבינו שלפי מסקנת הגמרא, החיוב של חובל זה מצד נטילת נשמה. כלומר, אדם הוא הנפש, ולכן כשלוקחים דם מבעל חי, זה כמו נוטלים את נשמתו, נטילת נשמה. אמנם זה לא הורג אותו, ולכאורה נטילת נשמה, הכוונה היא להרוג אותו, בסדר, זה קצת הורג אותו. עכשיו, כמובן, שימו לב, שלפי הבנה זו, הדין של חובל הוא דווקא בבעל חי שהוא חי. דווקא בבעל חי שהוא חי. זה, רק בזה יש דין חובל. דבר שני, הם מסבירים הוכחה לדבר הזה, שאני לא צריך בעצם להרוג, שמצינו דין חובל גם בדם בתולים. מצינו חובל בברית מילה. ובמצבים כאלה, כמובן, לא הורגים פה אף אחד. זה שיטת רש"י ותוספות. הרמב״ם לא סובר ככה. הרמב״ם מסביר שדין חובל חיובו מצד דש, מצד מפרק, כן? מצד דש, מצד מפרק. עכשיו, למה הוא לא הסביר מצד נטילת נשמה? אז לכאורה בפשטות, הוא לא הסביר מצד נטילת נשמה
בגלל שהוא סבר שנטילת נשמה הכוונה היא כל הנשמה. כל הנשמה, כן? ומקצת דם אין בזה שום נטילת נשמה. לכן... למה? זה לא הכרחי להגיד ככה ברמב"ם. מה? זה לא הכרחי להגיד ככה ברמב"ם. נו, תגידי אתה... למה? לא, לא, אני אומר... אני מרגיש עליו כל האדם בתולים והזו. זה ברור. אולי הוא יבין פשוט את הסוגיה. לא, לכן אני אומר, דווקא. מזה שיש דין שחבלה בדם בתולים וכו', זה הוכחה שזה לא שאף פה נטילת נשמה. הוכחה שלא צריך פה נטילת נשמה. מה החיוב? החיוב מצד מפרק. אבל יש פה קושיה. יש פה קושיה. איך אתה יכול לומר שהחיוב מצד מפרק? הרי הגמרא אמרה שלחכמים אין חיוב אלא בגידולי קרקע. בסדר, הרמב״ם סובר שבאופן כללי חיות זה נחשב גידולי קרקע. כן, אבל אם תשאל למה הוא לא נטילת נשמה, כן? אז צריך לומר, כנראה שהוא לא עבר בדבר הזה להגיד שבפציעה כל דעי יש פה נטילת נשמה. אבל זה כמו מחלוקת בגמרא שיש עם רבנן נראה לי רבי יוסי, אם אדם, תשעה אנשים היכו בן אדם והעשירי הביאו את המכה שהרגה אותו. כן. השאלה מי חייב על המיטה, או מקצת נפש או כל הנפש. יש מחלוקת כזה בגמרא. כן, בסנהדרין, אתה רוצה ללמוד מפה, שמה? שזה נקרא נטילת נשמה. נשמה בפשטות זה דיני רוצח, לא בטוח שאפשר ללמוד זה מזה. אתה מבין? זה חיובים אחרים. אתה שואל שמה האם יש דין רוצח. ברור שבן אדם שחובל חבר הוא מוציא לו דם, הוא לא חייב מיטה. כן? שמה הוא בסוף הוא מת. אנחנו שואלים בעצם מי הכתובת. אבל פה, אנחנו דנים פה מצד נטילת נשמה, אז לא ברור שאפשר ללמוד זה מזה. הרשב"א כתב שדין חובל, לפעמים זה חייב בדין צובע כשהוא רוצה את ה... בעצם לצבוע את הדבר הזה. הביאור הלכה כתב של הלכה נקטינן כדברי רוב הראשונים, דהיינו רש"י, תוספות, רשב"א, רמב"ן ואחרים, שהבינו שלא הדין לא מצד מפרק, אלא הדין מצד נטילת נשמה. מה נפקא מינה בדברים האלה? אז יש כמה נפקא מינות. קודם כל, לפי הרמב"ם, אם זה מדין מפרק, לכאורה זה צריך להיות שיעור כגרוגרת, וזה צריך להיות גם באמת, נכון? זה דבר ראשון, ולמשל, קושייה גדולה על הרמב״ם, לכאורה, מה הוא עושה עם החילזון? הרי בחילזון אין כגורגרת של נוזל שעושים ממנו תכלת. לא, שם אין דש, אז הגמרא אומרת בפירוש ששם אין דש. כי זה כאילו חילזון... בסדר. בגלל במים, לא, אבל הגמרא אומרת שאין דש בגלל שזה לא גידולי קרקע. לא בגלל שיש פה קישור. בסדר? אז זה אחד הקושיות שמקשים על הרמב״ם. על כל פנים... רוב הראשונים לא אומרים כמו הרמב״ם, אז נפקא מינה אמרנו חי, נפקא מינה כגוגרת, או נפקא מינה, מה הדין חובל לרפואה? כלומר מקיז דם. מקיז דם. לפי רוב הראשונים זה יהיה חייב. כי זה בעצם נטילת נשמה, וזה מה שנקרא לצורך. אבל לפי הרמב״ם, מפרק, מה זה מפרק? אני מוציא דבר מתוך דבר, אבל אני רוצה את השימוש בדבר שהוצאתי. זה מפרק. אם אין לי שימוש בדבר שהוצאתי, זה לא נקרא מפרק. אם כן, לפי הרמב״ם, מי שמקיז דם לרפואה יהיה פטור. בכל מקרה חייב יהיה רבי יהודה. מה? בכל מקרה חייב יהיה שהוא פוסק כמו רבי יהודה. בכל מקרה יהיה חייב מצד שהוא פוסק כמו רבי יהודה. בסדר, נכון. אבל לפי הדבר הזה יהיה פטור. אז... באמת המשנה ברורה פה פסק, הביאור הלכה פסק כדברי רוב הראשונים, ואם כן החובל לרפואה חייב, כן? גם לפי שיטת רבי שמעון. נושא אחרון פה שנזכיר זה הנושא של חובל ואינו צריך לדם. אז כבר הזכרנו את הנושא הזה באריכות כשדיברנו על הנושא של מקלקל. יש לנו את הסוגיה בשבת דף קופה שאומרת חובל ומבעיר, כן? פטור גם כל המקלקלים. פטורים חוץ מחובל ומבעיר. זה דברי רבי אבהו. רבי יוחנן אומר לו פוקתא דלברא, חובל ומבעיר, אין המשנה, חובל וצריך לכלבו ומבעיר וצריך לעפרו. ומה נחלקו רבי יוחנן ורבי אבהו וכמי הלכה? אז הרמב״ם באמת אצלו אין שאלה אם זה רבי שמעון רבי יהודה, בכל המקרים זה חייב, והרמב״ם פוסק כמו רבי יוחנן, כלומר שאין חיוב אלא במקרה ש... צריך לכלבו. זה הרמב״ם. דרך אגב, לפי הרמב״ם זה גם מובן. כי אם אתה מדבר על מפרק וחובל, אז ברור שאתה צריך בסופו של דבר לעשות משהו עם אדם באופן מהותי. זה שיטת הרמב״ם.
רש"י הסביר שהמחלוקת פה זה בעצם מתלויה במחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון. רבי יוחנן שאמר שחובל זה בצריך לכלבו, זה כמו רבי יהודה. רבי אבאו שאמר שהחובל לא, ולא צריך לכלום, זה חייב, זה כמו רבי שמעון. למה? לרבי שמעון, כי באופן כללי, מלאכת חובל ומעביר, מה עניינה? מקלקל. לכן, גופה של המלאכה זה הקלקול. מהרגע, וזהו. לכן, באופן כללי, לרבי שמעון, חובל ומעביר, אמור להיות חייב. כי זה גוף המלאכה. אם התורה אמרה שזה מלאכה, אז זה גוף המלאכה, זה חייב, גם אם זה קלקול, גמור. רבי יוחנן שמחפש... ביהודה. מה? כן, רבי יוחנן שמחפש איזשהו צורך, זה דווקא לשיטת רבי יהודה. כי לרבי יהודה, אז אני לא צריך להסביר שהמלאכה, שגוף המלאכה זה קלקול, אבל לרבי יהודה זה לא משנה, כי תמיד גם אם יש לי צורך נלווה, זה גם מחייב. לכן גם פה, אם יש פה איזשהו צורך, זה חייב. לפי זה, הפסיקת הלכה היא כמו מי? כמו רבי אבאו. כמו רבי אבאו, כמו רבי שמעון. ואם כן חובל ומעביר זה חייב, גם אם אין שום צורך. גם אם אין שום צורך. המאירי, הוא אומר, המחלוקת פה היא לא תלויה במחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון. ורבי יוחנן ורבי אבאו, שניהם סוברים הלכה כרבי שמעון. שניהם סוברים הלכה כרבי שמעון. אלא שחובל, שיש לו צורך, אלא שרבי יוחנן אומר, אני צריך איזשהו, נכון שבאופן כללי, נכון שבאופן כללי בחובל אני לא צריך, זה מלאכת קלקול. אלא מה? אנחנו מצינו, מאיפה למדנו דין חובל? למדנו דין חובל מדין של ברית מילה. ובברית מילה יש לך כן איזושהי תוצאה חיובית. סוף סוף היהודי הזה, תיקון. נימוד, יש איזשהו תיקון. ולכן גם פה, גם בחובל אני צריך איזשהו תיקון. אומר המאירי מחדש המאירי, כשבן אדם חובל בבהמה, כן, גם אם הוא לא צריך לאדם, יש בזה תיקון. איזה תיקון? הוא החליש אותה. עכשיו יהיה יותר קל לו לצוד אותה. לכן, בחובל בבהמה, גם אם הוא לא צריך את הדם, זה נקרא חבלה שיש בה תיקון פרוטה. וזה חייב. עכשיו שימו לב, השולחן ערוך כמי פסק. אם תשימו לב, השולחן ערוך כתב, חובל בשמונה שרצים, חייב. כלומר, כל פעם שיש חבלה, יש חיוב. הוא לא כתב שמדובר שהוא צריך לדם. המשנה ברורה כותב, והוא שצריך לדם. שימו לב, זה לא פשט מרן. מרן לא הצליח. מה? או, רגע שנייה. אלא אם כן. נגיד שמרן פסק כמו המאירי. כי אם נגיד שהוא פסק כמו המאירי, אז מי שחובל בשמונה שרצים, היות ועל ידי זה הוא מחליש אותה, ויותר קל לו לצוד אותם, אז זה נקרא תיקון פורטה, ואז מסת זה הוא חייב. כן? אבל שימו לב, למרות מה שהמשנה ברורה כתב, שהוא צריך את הדם כדי להתחייב, פשט מרן שלא צריך את הדם כדי להתחייב. כלומר, פשט מרן, לכאורה הכי פשט, שמרן כמו רש"י. זה לכאורה הכי פשט. אפשר לומר שהוא סובר כמו המאירי. אבל בפשטות, הוא לא סובר שצריך את הדם לכלבו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.